אדם צריך כל הזמן, כל הזמן, לשאול את עצמו שאלות בשביל שהוא יוכל להתקדם. בעבודות שלי אני עובדת מהבטן, ללא ספק. ודברים שקשורים בעיקר לעבר ולחוויות שלי האישיות. התהליך שאני עושה, אז אני לוקחת פלטת, היא יכולה להיות מאבץ, אלומיניום או ברזל. אני מאבדת אותה בחומצה ויוצרת טקסטורה בעומקים שונים. כשאני רואה את הפלטה שעובדת בחומצה, א', אני מאוד מאוד מתרגשת, וחווה את זה דווקא כחוויה מאוד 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 חיובית ושמחה. אם הייתי יכולה להיות בפנים, להיות במקום הפלטה, זה מה שהייתי עושה. ואחרי זה אני בוחרת צילום שאני צילמתי, ללא התערבות של פוטושופ וזה, ונותנת שידפיסו את זה ישירות על הפלטה. ואז נוצר משהו שלם, הרמוני. רבדים שאני מנסה ליצור הם רבדים שאתה חווה בחיים שלך. כל תקופה מהווה איזושהי התפתחות. אני מחפשת באמת את השבור. אני חושבת שבחיים שלנו אנחנו בונים מרגעים שבורים את מי שאנחנו. זה מה שבונה אותנו.